שוקי, תספר כמה נקודות קיבלת בשלב היום שהיית בבוקר. מה קיבלת? ולא צריך להביא הספר. אני לא יודע. זה שלום יעקב. שלום יעקב. תגיד שלום לסבתא ולסבא ולאסתר ולמוטי ולשיימי ומי עוד? חנה ללאה לטובה לפנימה לביושרה. הנה תראי, מיכל שתיים ושלוש. כולם קיבלו נקודות, אפילו אליהו דוב קיבל. נכון. אבל... והנה שלום יעקב, סבתא. עכשיו אוהב מוצץ. הוא התרגל למוצץ כבר. מה זה? שושי, תספרי סבתא מה, איפה היית בכאן? באיזה יום זה היה? ביום שישי, איפה הלכנו? Is my inspiration. Is my inspiration. My name will be Ed. לקחנו את כולם, נכון? כן. והיית בתוך הים עם אמא? עם גלגל ים. וקודם זה לבנים. ואחר כך אבא הלך עם הבנים? כן. ושוקי כמעט שטבע, ואבא החזיק אותו? כן. אבא לא החזיק אותי שם. הנה אמא. כן, היה לך גלגל ים? הנה שלום יעקב, הנה אמא. תוציא את המוצץ, תגיד משהו. אני אראה להם את הגופה. קומץ א', קומץ א'. זה שום דבר. גמרת כל הספר? כן. זה לילד שנהיה בן שלוש, הוא הולך לחדר ולומד את הארץ. לא, אני אבן שלו. איפה לא חל? חלקה? איפה עשו לך חלקה? למה הילד הזה לא סידן? סבתא, הנה הבובה. שזה יעמוד. זה כל הזמן זז. וזה בובה שמדברת? שבוכה וצוחקת? כן. מה זה? מה זה? זה הבובה שבוכה וצוחקת. עוד שלוש שבועות, ליאדו הולך למכינה. כן, סבתא. שאני רק תגיד, ביי ביי סבתא. ביי ביי סבתא. הנה שלום יעקב. מי זה? שלום יעקב. אתה רואה שם שלום יעקב? שלום יעקב. וכאן זה כל ה... מה זה? כאן זה כל השמוכים. על השולחן. שוקי, אליהו, מי היה רבי שלך השנה? איך קוראים לרבי שלך? אני לא אגידה. רבי פריד, ומי עוד? רבי סורם.
ומי היה חבר שלך? אמא, עוד כמה שבועות אני אעלה לכיתה. ומי אתה נתת מתנה ליום הולדת ללויק? אמא, עוד כמה שבועות אני אעלה לכיתה. מה? עוד כמה שבועות אני אעלה לכיתה. אני לא יודעת, פשוט עם החיבות שלוש שבועות, יותר קצת נוחה, קצת יותר נוחה, יכול להיות. היום יש רק... אולי גם את מתחילה בעוד שלוש שבועות. טוב, אמא הולכת להכין משהו. השנייה היא בארון, איפה שכל הכותנות. שושה, אותה ציפורת? אין, אני פה. אני שבר. אז אותה ציפורת? כן. נשבר מפה, אתה רואה? השבון, רוצה את זה ממך. Once I had a candy store and business.
was so bad, I asked my mother what to do. And this is what she said. Take a can of gasoline and put it by the door. Take a match and give it a crack. And no more can disturb. Eliyahu, דבל תעשה. כזה לא יראו. כאן. אליהו, טוב. עכשיו, הנה מה שאסתר קנתה לי. עד עכשיו יש לי את זה.
משובחה כלום ממן ילדים קוקו גלידה טובה יופי צלם אותי הנה אני צלם אותך בוא תעמוד שוקי שף אבל למה זה לא לחוץ שף תנוח זה לא צריך רק זה ותעוף בחזרה אם זה יהיה לחוץ זה לא חשוב תעזוב את זה אתה לא קנית את זה? כן קניתי את זה אל תשקרן אוי, מה אמרת לה? איזה מילה לך? אתה משקר תצלם אותי רק רגע, נפתח פה את החלון שלך לשום כאן עוד לא הספק, פעם בה אני אצליח תצלם אותי תצלם אותי הנה כאן נשבר החלון הנה אני מוציאה את היד וזה האופניים שאבא קנה לאליהו דוב ניתן, רואים זה שבור, אני מוציא את היד הנה אני יכולה להוציא את היד מהחלון הנה אליהו דוב אליהו דוב יודע כבר את כל האלף בייס וגם יגיע להגיד קומץ א' מה שאתה תגיד קומץ א'? תגיד קומץ א' קומץ א' קומץ ז' זו לא קודם בייס טוב קומץ בייס קומץ בייס קודם תצלם אותי טוב אני מצלם אותך תסתכל מצלם אותך? עכשיו תגיד קומץ בייז קומץ בייז לא, קודם קומץ א' לא, א' בייז אני אמרתי היי מם סמך סמך עין עין פי פי לנק צדיק צדיק עכשיו אני רוצה להגיד מה שיש לי מה להגיד שין סין טוב סוף וזה הסוף נכון? עכשיו תצלם אותי אני רוצה להגיד משהו תגידי משהו זה הספר ששוקי קיבל באפיקומן תהפכי אותו, אתה מחזיקה אותו הפוך תעשבי את זה, אמרתי. תני זה לשוקי, שוקי. שוקי יחזיק את זה כזה ספר שלו. אבל הראיתי את הכל. כן? הראיתי את כל התמונות. רגע, אתה הראית את הספר שאבא מלמד אותך ב... אני שברתי. כל יום הקייטנה? אני נתתי ב... למה? אותנו רואים? לא, תמדי, תמדו שם. אבל למה רואים אותנו? השני הצאצקיס. אתם רואים? הוא התחיל לאכול טיפונת, תסתכלו עליו הוא מחזיק מוצץ משמן הוא רק מרביץ תשב, תשב, אני אצלם אותך אני לא יכולה להסתירה אותי תצלם אותי גם אותי תצלם אני ראיתי את זה וראיתי את הבובה שהיא עוד נשארה ואת העגלה כן עכשיו אני אצלם אותך אתה מסתדר עכשיו? תסתדר ליעדוב מאוד אוהב להסתדר אז הוא יראה לכם איך הוא מסתדר לבד גם שוקי אוהב להסתדר לבד תסתדר לבד שוקי הנה אני אראה פרצוף רוצה לראות פרצוף? תסתכל הנה שוקי היום קפץ הכי הרבה מכל הילדים עכשיו אני אראה פרצוף של עוד סוציק אחד עכשיו תראה אותי
רק רגע. מה? תראי מוצץ, יש לה מוצץ. מם זה מים. תצלם אותי. לא צלמת אותי. שושי, אחי נקייה. חוץ מהחוצה היא נקייה. אבל זה לא רואים. We didn't have advanced notice to get your stuff. שושי ביקשה שנעשה תמונות, אז עשינו תמונות. וגם לשוקי, אמיליהו דוף. הוא בורח. צילמתי אותך שאתה בורח, שוקי. ראיתי שוקי בורח. אבל תצלם גם בסלון. תסתכל לזה ויראו שאתה מסתכל על הטלוויזיה. צריכים להסתכל לתוך הוידאו, לא לתוך הטלוויזיה, ילדים. אימא לך, תסתכל לתוך הוידאו. כאן, כאן. כאן תסתכלי. אני מסתכלת שם, הכל הזמן. אתה יודע איפה צריך להסתכל שאירו אותך או לא? תסתכל בבית. תראי לי איזה שלי. לא. תביא אותו לכאן. מייקי, אבא מביא בית. תשבי גם עליי.
לכן, בוונטילציות, כן? אני אמרת לך לא לגעת? כן או לא? אני רוצה לדעת, כן או לא? כן או לא? שלהם של שושי ושוקי של שושי אני לא יודעת של שוקי אני יודעת את השני כן? שימון, לא מוכרו הרכבת שלי הרכבת שלך? שם למעלה אני קניתי לך בטריות ממש שהרכבת זה שלו לא נכון, זה שלך זה שלו בסוף תקנת לי הנה, שוקי, בוא תחזיק את התעודה שלך, בוא. בוא תראה את התעודה שלך. איפה שלי? שוקי. שוקי! איפה שלי? בוא. רואים אותי יושב. אני רוצה שתסתכל. של אליה, אני רוצה שתסתכל פה. תראה אליה, בוא. כאן אני מראה לך, בפנים, שלום יעקב. איזה ספר יפה. שוקי! אני קיבלתי את התעודה בתוך שזה שקית כמה התעודה בפנים עם התעודה למה שושי מקבל לטיל כתום? אני אראה את זה, חכי קיבלתי כאן הכי טוב יותר ממני? זה של שושי רוצה לשתות קצת אפוטוס? שם יעקב רוצה לשתות זה הארפה הראשון זה השליש הראשון, הנהגה ראויה לשבח שקידה ראויה לשבח סדר ונקרא ראויה לשבח עכשיו זה השליש, החצי השני זה ככה תפילה א' קריאה א' כתיבה א' חשבון א', תלמידה מצטיינת, הנה, המורה אל הפריד. עכשיו, מכאן יש את כל הדברים, תפילה, ספרי תורה, דינים, הכל טוב מאוד, הכל טוב מאוד. ראויה לשבח, הנהגה שקידה, סדר וניקיון, ראויה לשבח, הכל ראויה לשבח, תלמידה עולה לכיתה ב' יופי, עכשיו זה של שושי, עכשיו של שוקי, מה כתוב פה? של שוקי,
הנה התודה של שוקי. קודם כל, נסתכל, יש תפילה, חומש, התנהגות, תחסו לחברים. אז הנה, זמן א' טוב מאוד, זמן ב' מצוין, זמן א' כמעט טוב מאוד, זמן ב' טוב מאוד, זמן א' טוב מאוד, זמן ב' מצוין, זמן א' טוב מאוד, זמן ב' מצוין, ממש ילד ב' טוב. זמן א' התלמיד, בלי עין הרע, עושה הרבה השתדלויות. אם א' לא היה. מה זה כתוב כאן? וחל שיפור, וחל שיפור ניכר ולימוד ה... יופי. עכשיו סתכל פה, יש עוד. מה יש פה עוד? לא, אין עוד, זה הכל. מה כתוב פה? זה סתם, זה פשוט הדבר כולם. טוב, עכשיו נעשה את זה בחזרה. קודם זה היה על מקרו, שיוכלו לקרוא. עכשיו זה פשוט שיוכלו להסתכל. עכשיו רואים אתכם. רק את שוקי לא רואים, הנה שוקי. הנה שוקי. הנה שוקי. עכשיו תשבו, תשב שם שוקי, אז יראו אותך. תשב על הכיסא. תשב מאחורה. תשב שם שוקי על המיטה, יראו אותך. הנה שלום יעקב, שלום יעקב. תגיד שלום. הנה שוקי שורק. הנה שוכב, זה המיטה של שושי לחדר הקטן. זה בגלל שיש לה מיטה היי-רייזר שקנינו בשביל שושי, וגם למטה יש עוד מיטה היי-רייזר דאבל בד, כדי שאם יש לנו אורחים שיוכלו להיכנס לכאן. או שלום יעקב יבוא. בואי, יבוא אורחים שושי. ששלום יעקב יהיה גדול ויפסיק. אולי ישכב עם בת? אולי ישכב איתי? יהיה גדול, יהיה בן שנה וחצי, הוא ישכב עם בת. לא נכון, הוא ישכב בחדר של שוקי, ואחרי זה יהיה בת, אז היא תשכב בלול כאן. אנחנו מתפלים לשם ששם ישלח לנו בת, כן? אפילו אם היא תהיה, בדיוק מתי שאמא תחזור מהבית חולים, היא תהיה בחדר שלי, לא בחדר של אמא. באמת? רגע, את התפללת להשם, את יודעת שהיא לי עם הבת? תקלו. כולם באים ליום הולדת. אם יש משקאות טובים. היום יש לנו משהו טוב. הם מבוגרים בלבד. יפה. לפחות קוקה קולה, מה משהו טוב? יפה. גם אתה שלום יעקב. שלום יעקב, בוא הנה. שלום יעקב, בוא הנה. בוא, תשכב, תשכב פה. You have to see how he's making the booba sit right. שלום יעקב מטפל בבובה שלו. בובה שלו מטפל. בובה, איפה בובה? בבובה שלו. מטפל. זה הבובה שלו.
בוא הנה, שלום יעקב. בוא. איפה הבובה? אליהו דוב, הוא נסע עם אבא באווירון, נכון? רק עם אבא. ואנחנו נסענו לבריכה. כולם נסענו לים, נסענו ביום שישי לים, לקריית צאנז. ואליהו דוב הלך איתי עמוק, נכון? עם ה... הם הלכו עד לכאן של אבא. כן, ואני עד לכאן. שב פה, יראו אותך. שוקי, איפה זה היה אצלך? שלי. איפה זה הגיע אצלך, מים? מתי? כשהיית ביום שישי איתי? איתך בתוך המים? כן. כשאתה הרגשת אותי? כן. היה עמוק עמוק? היה עד לכאן של שוקי. כן. היינו בים שקיאצת, זה היה מאוד נקי. שוקי היה עם הגלגל ים. כן, בטח. אם תחזיקי את אליהו. לא רוצה שגם יראו אותה. מי זה שמה? שנעשה שורה לפי הגובה. טוב, אז תעשו שורה. שלום. אליהו, תגיד שלום. אליהו, תגיד שלום. כן. יופי. עכשיו שוקי, תגיד שלום. שלום! עכשיו שוקי, תגיד שלום. שלום, שלום. שלום, יעקב, תגיד שלום. הוא מנגר את האף. שלום. תגר את האף. מי עשה לך את זה? שוקי, מסתכלים עליך. What do you want? Good question. What do we want anyway? I know what I want. Anything, Louie. Give him a trip to Aruba. I want you to make us Cub Scouts again. Never. Brilliant. Yeah, that's what we want back in the den. This is easily the stupidest thing I ever heard. You call us stupid? Of course not. I understand. When you were kids, we excluded you from our play unit. This obviously had a deep effect on your psyche. You just want to get accepted, right? Wrong. We just want to cause trouble. Come on, babe, initiate him and get it over with, okay? I can't. They're not trustworthy, loyal, friendly, helpful. God knows they're not courteous. And they're not 8 years old either, Louie. Louie! Cars need engines, man. Grunskys. Raise your right hand. No, like this. Mark Glenn, I'll never forgive you for this. Do you promise to do your best, to do your duty to God and your country, to be square, and to obey the law of this pack? We do. Welcome to Den 7. Pardon? Welcome to Den 7. Can I have my engine now? Right this way, gentlemen. Hey,
Okay. It's an engine. What of it? It's obvious. Those FBI pigs think a stunt like this is gonna bend my mind. Hey, you already on a heavy curve. Now, I told you, man, those guys weren't FBIs. They were campers, man. Campers! Found out they're back in town getting cops. Let them get the whole goddamn National Guard. I'm not leaving my Whitehead. Hey, what is it with you in this place? My uncle lived in that cabin. I used to come up here every summer. He was like a father to me. He could hunt, fish, swim, even if he did have only one arm. I had no idea how crazy you are. Look, I'm taking the kid and myself, and we're getting out of here. Now, give me the truck keys. You're not gonna leave your fellow cop scouts, are you, pal? He's right, Mark. Let me in. Open the door, please. Open the door. Come on, let me. I need the window seat. I had asthma. Let me. Oh, what kind of car is this? Oh, like a rented car from hell. Cadillac. What the hell's wrong, man? Are we out of gas? No way, I filled it up. Come on. What? You little. Into the woods, it's our only hope! Come on! 14 years of therapy down the drain! It's been 3 blisters and a leg cramp since the last gunshot. Can we take 5, please? All right, but everybody keep your eyes and ears open. Hey, listen, we've gone pretty far. Maybe we lost him. Yeah, well, let's hope we didn't lose something else. Like us! Well, if you two had any wilderness skills, you'd know if we keep Mount Whitehead on our left and follow this ridge, that we'll find civilization. Louis, isn't that Mount Whitehead on the right? No, that's San Ignacio. That's Whitehead. That's Sawtooth Peak, babe. You can't see Whitehead from here. Well, then what's that straight ahead? That's the Matterhorn. Face it, we're lost. Well, not necessary. Shuki, תספר כמה נקודות קיבלת בשלב. כולם קיבלו נקודות, אפילו אליהו דוב קיבל. נכון. אבל... והנה שלום יעקב, סבתא. עכשיו אוהב מוצץ. הוא התרגל למוצץ כבר. שושי, תספרי לסבתא איפה היית בכלל.
Is my inspiration. My name will be X. ושוקי כמעט שטבע, ואבא החזיק אותו. אבא לא החזיק אותי שם. הנה אימא. כן, היה לך גלגל ים. הנה שלום יעקב, והנה אימא. הנה שלום יעקב. הוציא את המוצץ, תגיד משהו. אני יכולה להראות להם. אני אראה להם את הבובה. שיסגל לי. קומץ א', שמדברת? שבוכה וצוחקת? כן, בכל אופן. מה זה? מה זה? זה הבובה שבוכה וצוחקת. מה עוד שלוש שבועות, ליאדו הולך למכינה. שמה.
שם החדר שלי ליהודו, וכאן זה החדר שלי, ושם זה החדר של אבא. כאן יש מיטה כמו של אסתר. רק פיצי. עוד לא נשבר, פיצי כמו של אסתר. רואה שפה? וזה הכותונת שקנית לי. כותונת הארוכה. זה שעון. היום זה היה חדש. את לובשת מה את עושה? אני מראה לסבתא את הכותרת שלך. הנה זה הכותונת שאת קנית לי, והכותונת השנייה היא בארון, איפה שכל הכותנות. שושה. אותה ציפורת? אין, אין פה. אני נשבר. אתה רוצה ציפורת? כן. נשבר לי מפה, אתה רואה? השבון? רוצה את זה? אין לך. נשבר. אה. אווירוני.
שלוש, שש, שבע, שמונה, תשע.
שלישית. צלם אותי. הנה, אני מצלם אותך, בוא תעמוד. פשוט תשב. אבא, למה זה לא לחוץ? זה לא צריך, רק את זה. אם זה יהיה לחוץ. זה לא חשוב. אני עומד רחוק. תעזוב את זה. אתה לא קנית את זה? כן, קניתי את זה. אל תשתי, שקרן. אוי, אוי, מה אמרת לך? איזה מילה לך? אתה משקר. תצלם אותי. רגע, נפתח פה את החלון שלך לנשום כאן. להראות להם? כן. אל תיגע. אל תיגע. בוא. בואי, של מה זה? זה רק של אמריקה. אני גם אמרתי שזה הספר שלי שקנית לי את זה להפיקומה. כן? גם לי יש ספר כזה. בואי נה, מה נתת לי עם הקר? עוד לא הספקתי. פעם בה אני אצליח. הנה אליהו דוב, אליהו דוב יודע כבר את כל האלף בייס וגם יגיע להגיד קומץ א', מה שאתה תגיד קומץ א'? תגיד קומץ א', קומץ א', קומץ ז', זו, לא, קודם בייס, טוב, קומץ בייס, קומץ בייס, קודם תצלם אותי, טוב אני מצלם אותך, תסתכל, מצלם אותך? עכשיו תגיד קומץ בייז. קומץ בייז. לא, קודם. קומץ א'. לא, א'. א'. בייז. אני אמרתי לך הרבה. גימא את ה... היי. מם. סמך. סמך. עין. עין. פי פי לנג. צדיק. צדיק. עכשיו אני רוצה להגיד מה שיש לי מה להגיד. שין. סין. סין. טוב. טוב. סוף. וזה הסוף. נכון? עכשיו תצלם אותי, אני רוצה להגיד משהו. תגידי משהו. זה הספר ששוקי קיבל באפיקומן. תהפכי אותו, אתה מחזיקה אותו הפוך. תעשבי את זה, אמא. תני זה לשוקי, שוקי. שוקי יחזיק את זה, כזה שאתה שלך. אבל הראיתי את הכל. כן? הראיתי את כל התמונות. רגע, אתה הראית את הספר שאבא מלמד אותך ב... אני שברתי. כל יום הקייטנה? אני נתתי ב... למה? אותנו רואים? לא, תמדי, תמדו שם. אבל למה רואים אותו? רואים אותנו? השני הצאצקיוס. אתם רואים? הוא התחיל לאכול טיפונת, תסתכלו עליו. הוא מחזיק מוצץ, משמן, פשוט הוא רק מרביץ. היה. תשב, תשב, אני אצלם אותך. אני לא אצלם אותי, אני לא מסתירה אותי. רגע. תצלם אותי. גם אותי תצלם. אבא, אני ראיתי את זה וראיתי את הבובה שהיא עוד נשארה ואת העגלה. כן. את הכל. עכשיו, אני אצלם אותך. אתה מסתדר עכשיו? תסתדר. ליעדוב מאוד אוהב להסתדר, אז יראה לכם איך הוא מסתדר לבד. גם שוקי אוהב להסתדר לבד, תסתדר לבד שוקי. הנה, אני אראה פרצוף. רוצה לראות פרצוף? תסתכל. הנה, שוקי היום קפץ הכי הרבה מכל הילדים. עכשיו אני אראה פרצוף של עוד סוציק אחד. רק רגע. מה? תראה מוצץ? יש לו מוצץ. מם זה מים. תצלם
We didn't have advanced notice to get dressed up. שושי ביקשה שנעשה תמונות, אז עשינו תמונות, וגם משוקי ומליהו דוף. הוא בורח. צילמתי אותך שאתה בורח, שוקי. צריכים להסתכל לתוך הוידאו, לא לתוך הטלוויזיה ילדים. אימא לוח, תסתכלי לתוך הוידאו. כאן, כאן. כאן תסתכלי. אני מסתכלת שם כל הזמן. אתה יודע איפה צריך להסתכל שלא יראו אותך ולהראות? תסתכלת בוידאו. לא. תביא אותו לכאן.
לא, תקצה החוצה. תקום. תקצה החוצה. שלהם של שושי ושוקי של שושי אני לא יודעת של שוקי אני יודעת את השולי כן? שימון, לא מוכנות הרכבת שלי הרכבת שלך? שמה למעלה אני קניתי לך בטריות ממש שהרכבת הזאת שלו לא נכון, זה שלך זה שלו בסוף תקנת לי הנה, שוקי, בוא תחזיק את התעודה שלך, בוא. בוא תראה את התעודה שלך. איפה שלי? שוקי. שוקי! איפה שלי? בוא. רואים אותי יושב. אני רוצה שתסתכל. שלום, אליהו, אני רוצה שתסתכל פה. תראה, אליהו, כאן אני מראה לך, בפנים, שלום יעקב. איזה ספר יפה. שוקי! אני קיבלתי את התעודה בתוך שזה שקית כמה תעודה בפנים עם התעודה למה שושי מקבלת עם כתום רגע, אני אראה את זה, חכי קיבלתי כאן הכי טוב יותר ממני? זה של שושי רוצה לשתות קצת הפוטוס? שם יעקב רוצה לשתות שושי זה הפער הראשון, זה השליש הראשון, הנהגה ראויה לשבח, שקידה ראויה לשבח, סדר ונקרא ראויה לשבח, עכשיו זה השליש, החצי השני, זה ככה, תפילה א', קריאה א', כתיבה א', חשבון א', תלמידה מצטיינת. הנה, המורה אלה פריד. עכשיו, מכאן יש את ה... כל הדברים, תפילה, ספרי תורה, דינים. לא, לא.
הכל טוב מאוד. הכל טוב מאוד. הוא יהיה לשבח. הנהגה שקידה, סדר וניקיון. הוא יהיה לשבח. הכל הוא יהיה לשבח. תלמידה עולה לכיתה ב'. יופי. עכשיו זה של שושי. עכשיו של שוקי. זה מה כתוב פה? של שוקי. הנה הדודה של שוקי. קודם כל, מסתכל, יש תפילה, חומש, התנהגות, תחסו לחברים. אז הנה, זמן א' טוב מאוד, זמן ב' מצוין, זמן א' כמעט טוב מאוד, זמן ב' טוב מאוד, זמן א' טוב מאוד, זמן ב' מצוין, זמן א' טוב מאוד, זמן ב' מצוין. ממש יהיה לך טוב. מה זה אני לא כל כך טוב? זמן א', התלמיד, די נראה, עושה הרבה השתדלויות. עם א', לא היה. זה כתוב כאן? וחל שיפור, וחל שיפור ניכר ולימוד ה... יופי. עכשיו מסתכל פה, יש עוד. מה יש פה עוד? לא, אין עוד, זה הכל. מה כתוב פה? זה סתם, זה פשוט הדבר כולם. יופי, עכשיו נעשה את זה בחזרה. קודם זה היה על מקרו, שיוכלו לקרוא. עכשיו זה פשוט שיוכלו להסתכל. עכשיו רואים אתכם. רק את שוקי לא רואים, הנה שוקי. הנה שוקי. הנה שושי. רגע, עכשיו תשבו, תשב שם שוק, אז יראו אותך. תשב על הכיסא. תשב מאחורה. תשב שם שוקי על המיטה, יראו אותך. הנה שלום יעקב, שלום יעקב. תגיד שלום. הנה שוקי שורק, הנה שוכב, זה המיטה של שושי לחדר הקטן, זה בגלל שיש לה מיטה היירייזר שקנינו בשביל שושי, וגם למטה יש עוד מיטה היירייזר, דאבל בד, כדי שאם יש לנו אורחים שיוכלו להיכנס לכאן. או שלום יעקב יבוא, בואי נבוא אורחים שושי, ששלום יעקב יהיה גדול ויפסיק. אולי ישכב עם בת? אולי ישכב איתי? יהיה גדול, יהיה בן שנה וחצי, הוא ישכב עם בת. לא נכון. הוא ישכב בחדר של שוקי, ואחרי זה יהיה בת, אז היא תשכב בלול כאן. אנחנו מתפלים לשם ששם ישלח לנו בת, כן? אפילו אם היא תהיה בדיוק מתי שאם את תחזור מהבית חולים, היא תהיה בחדר שלי, לא בחדר של אמא. באמת? רגע, את התפללת להשם, את יודעת שיהיה לי מבט? תקרא. כולם באים ליום הולדת. אם יש משקאות טובים. היום יש לנו משהו טוב. מבוגרים בלבד. יפה. לפחות קוקה קולה, משהו טוב. יפה. גם אתה המסיק. אני עולה לכיתה ב' ושוקי עולה לכיתה ב' ויעקב עולה למחינה ושלום יעקב ירד בסגל יעלה שנה הבאה לחדר בסגל. What's his number? 393. You stopped it? No. עכשיו יותר טוב מאבא ומאמא. כן, יותר טוב מאבא ומאמא.
איפה שלום יעקב? שלום יעקב, בוא הנה. שלום יעקב, בוא הנה. בוא, תשקף פה. תשקף פה. חוץ על השני. You have to see how he's making the booba surprise. שלום יעקב מטפל בבובה שלו. בובה שלו מטפל. בובה, איפה בובה? בבובה שלו. בואנה, שלום יעקב. בוא. איפה בובה? היה. סליחה. אמא שלום יעקב מטפל בבובה. אליהו דוב, הוא נסע עם אבא באווירון, נכון? רק עם אבא. ואנחנו נסענו לבריכה. כולם נסענו לים, נסענו ביום שישי לים לקריית צאנז. ואליהו דוב הלך איתי עמוק, נכון? עם ה... הם הלכו עד לכאן. של אבא. כן, ואיך זה? ואני אב לך. שב, שב, יראו אותך. שב, פה יראו אותך. ו... שוקי, איפה זה היה אצלך? שלי. איפה זה הגיע אצלך, המים? מתי? כשהיית ביום שישי איתי? איתך בתוך המים? כן. כשאתה הרגשת? כן. היה עמוק עמוק? היה עד לכאן של שוקי. כן. היינו בים שקיאצת זה היה מאוד נקי. שוקי היה עם הגלגל ים. כן, בטח. אם תחזיקי את אליהו. לא רוצה שגם יראו אותה. רגע, ככה רואים יותר טוב. ככה, תחזיק, תראו לי לך. איי, זה צרכן. מתי אנחנו נקבל וידאו? אנחנו רוצים וידאו עם הרבה וידאו. אתה רוצה שסבתא שלח לך וידאו? אבל הבנתי למה זה גם בצבעים, כי אתם זה שייך לצבעים. לא רואים אותך? קצת, אליהו. אתם יודעים שזה מאוד מעניין להסתכל על חמישה אנשים שיושבים ומסתכלים על הטלוויזיה? אנחנו מסתכלים על הטלוויזיה, גלזר, אנחנו... כבר לילה! ככה וידאו, בחוץ. עוד מעט הולכים לישון. נכון, כבר 8:30 כמעט. טוב, אז נדבר מחר בבוקר. לא מחר! אוקיי, עכשיו נגיד ביי ביי, והשעטייפ הולך לגמר. ביי ביי. מי זה שמה? טוב, אז תעשו שורה. שלום. אליהו, תגיד שלום. אליהו, תגיד שלום. יופי. עכשיו שוקי תגיד שלום. שלום! שוקי תגיד שלום. שלום, שלום. שלום, יעקב תגיד שלום. הוא מגרד את האף. שלום. תגרד את האף. מי עשה לך את זה? שוקי, מסתכלים עליך. What do you want? Good question. What do we want anyway? I know what I want. Anything, Louie. Give him a trip to Aruba. I want you to make us Cub Scouts again. Never. Brilliant. Yeah, that's what we want back in the den. This is easily the stupidest thing I ever heard. You calling us stupid? Of course not. I understand. When you were kids, we excluded you from our play unit. This obviously had a deep effect on your psyche. You just want to get accepted, right? Wrong. We just want to cause trouble. Come on, babe, initiate him and get it over with, okay? I can't. They're not trustworthy, loyal, friendly, helpful. God knows they're not courteous. And they're not 8 years old either, Louie. Louie! Cars need engines, man. Grunskys. Raise your right hand. No, like this. Mark Glenn, I'll never forgive you for this. Do you promise to do your best, to do your duty to God and your country, to be square, and to obey the law of this pack? We do. Welcome to Den 7.
Pardon? Welcome to Den 7. Can I have my engine now? Right this way, gentlemen. Okay. It's an engine. What of it? It's obvious. Those FBI pigs think a stunt like this is gonna bend my mind. Hey, you already on a heavy curve. Now, I told you, man, those guys weren't FBIs. They were campers, man, campers! Found out they're back in town getting cops. Let them get the whole goddamn National Guard. I'm not leaving my Whitehead. Hey, what is it with you in this place? My uncle lived in that cabin. I used to come up here every summer. He was like a father to me. He could hunt, fish, swim, even if he did have only one arm. I had no idea how crazy you are. Look, I'm taking the kid and myself, and we're getting out of here. Now, give me the truck keys. You're not gonna leave your fellow cop scouts, are you, pal? He's right, Mark. Let me in. Open the door, please. Open the door. Come on, let me. I need the window seat. I had asthma. Let me. Oh, what kind of car is this? Oh, like a rented car from hell. Cadillac. What the hell's wrong, man? Are we out of gas? No, we have filled enough. Come on. What? You little. Into the woods, it's our only hope! Come on! 14 years of therapy down the drain! Blisters and a leg cramp since the last gunshot. Can we take 5, please? All right, but everybody keep your eyes and ears open. Hey, listen, we've gone pretty far. Maybe we lost him. Yeah, well, let's hope we didn't lose something else. Like us! Well, if you two had any wilderness skills, you'd know if we keep Mount Whitehead on our left and follow this ridge, that we'll find civilization. Louis, isn't that Mount Whitehead on the right? Nah, that's San Ignacio. That's Whitehead. That's Sawtooth Peak, babe. You can't see Whitehead from here. Well, then what's that straight ahead? That's the Matterhorn. Face it, we're lost. Well, not necessarily.